שלום, אני שלומי שרגא, מהנדס אפליקציה בסיסטמטיקס. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על כמה הפיצ'רים החדשים באנטנה טולבוקס בגרסת 2020A שיצא במרץ השנה. אם אתה לא מכיר, אנטנה טולבוקס הוא ארגז הכלים לפיתוח ולסימולציה אלקטרומגנטית תלת-מימדית של אנטנות במטלאב. בנוסף, אם אתה עושה סימולציות התפשטות גלים בתווך ממשי, אתה צריך את האנטנה טולבוקס כדי לבצע סימולציות כאלו במטלאב. אני אדבר פה גם על כמה יכולות חדשות בתחום הזה. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז הפיצ'ר הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא אלגוריתם אופטימיזציה חדש לאנטנות ומערכי אנטנות בשם שדיה. האלגוריתם הזה נמצא באפליקציית אנטנה Designer App, שבעזרתו תוכל לתכנן אנטנה במטלאב בלי לכתוב קוד, ובאפליקציה תכנון מערכי אנטנות, האנטנה Array Designer, שבעזרתו תוכל לתכנן מערכי אנטנות שלמים גם בלי לכתוב קוד. אם לא יצא לך לעבוד עם שתי האפליקציות האלה, אז אני רוצה להראות רק איפה הן נמצאות. אלה שתי אפליקציות בעצם שהן מובנות בתוך האנטנה טולבוקס. זאת אומרת שאם יש לך את האנטנה טולבוקס, אז הן כבר קיימות בפנים. זה לא, אין איזשהו צורך לרכש נוסף. הן נמצאות כאן בלשונית האפס. אתה יורד לאזור של ה-Signal Processing Communications, ונמצא פה האנטנה דיזיינר לתכנון של אלמנט אנטנה בודד, או האנטנה ריי דיזיינר לתכנון מערך אנטנות. אגב, שתי האפליקציות האלו מבצעות סימולציות EM תלת-ממדיות בשיטת Method of Moments. האלגוריתם החדש הזה עושה שימוש ביכולות AI ו-Machine Learning במטלאב לביצוע אופטימיזציה של מאפיין מסוים או של אנטנה או במערך אנטנות על ידי שינוי של פרמטרים שהמשתמש הגדיר בטווח ערכים מסוים. תוכל לראות דוגמה שמראה איך עושים אופטימיזציה של ההגבר הכיווני של מערך על ידי שינוי חלק מהמימדים של המערך. הלינק הזה נמצא בתיאור של הסרטון הזה למטה, מתחת לסרטון. אוקיי, היכולת הבאה שאני רוצה לדבר עליו היא שאפשר עכשיו לייבא קבצי STL של אנטנות לתוך סביבת MATLAB באמצעות אובייקט Custom Antenna STL. למי שלא מכיר, קובץ STL הוא פורמט סטנדרטי לתיאור מבנה תלת-מימדי. הוא יכול לשמש כאינפוט למדפסות תלת-מימד למשל. אז עכשיו תוכל לבצע לאנטנה התלת-מימדית שהבאת לסימולציה אלקטרומגנטית, שמחשבת מאפיינים של האנטנה, כמו אימפדנס, פילוג הזרם וכו'. אוקיי, הלאה. בגרסת 2020 נכנס, ב-2020A, סליחה, נכנס פותרן אנטנות חדש למטלאב, שנקרא Wire Solver. הפותרן הזה בעצם מתווסף לשני פותרנים הקיימים, Hybrid Method of Moments ו-Physical Optics, שכבר קיימים באנטנה טולבוקס. הדרך להשתמש בפותרן הזה היא באמצעות אובייקט Wire Stack. עם האובייקט הזה ניתן לייצג כל סוג אנטנה מתוך קטלוג האנטנות שקיים באנטנה טולבוקס כ-Wire, ואז לפתור בעצם את סט המשוואות האלקטרומגנטיות במרחב, ועל ידי כך לחשב כל מאפיין של האנטנה. אגב, אם כבר אני כבר מדבר על הקטלוג האנטנות, אז נוספו עוד 10 טופולוגיות של אנטנות חדשות ב-2020A, אז כדאי להיכנס לאפליקציית האנטנה דיזיינר אפ ולבדוק אותן. אוקיי, פיצ'ר הבא. לפני גרסת 20A יכולת לתכנן אנטנה בודדת בתוך מבנה שכבות PCB על ידי אובייקט PCB Stack. אז עכשיו בגרסת 20A אתה יכול גם להמיר מערך אנטנות שלם למבנה שכבות בתוך PCB באמצעות אותו אובייקט של PCB Stack. זאת אומרת שיחד עם היכולת שכבר קיימת לייצור קבצי גרבר ישירות מתוך הדיזיין שלך במטלאב, אתה יכול עכשיו בעצם לתכנן מערך אנטנות שלם, לעשות לו סימולציות EM תלת-מימדית ולגנרט קבצי גרבר לייצור, כל זה בתוך סביבת המטלאב. אוקיי, אז כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, אני רוצה לספר עכשיו על יכולות חדשות של RF Propagation במטלאב. אז אם יצא לך כבר לעשות סימולציות RF Propagation על גבי מפת תלת-מימד במטלאב, ראית שהיה ניתן לסמלץ רק בניינים שמתנהגים כמחזירים אידיאליים, כלומר אין להם הפסדים בחומר כמו שקורה במציאות. חוץ מזה לא היה ניתן להגדיר כיתוב מסוים לגלים המשודרים. אז עכשיו בגרסת 20A יש אפשרות להגדיר את סוג החומר של הבניינים ופני השטח לכל סוג חומר שתרצה, וגם להגדיר את כיתוב הגלים. לגבי הפסדים בחומר, ניתן להגדיר כמה סוגים מוכנים מראש לבניינים, כמו זכוכית, בטון, לבנים, וגם לגבי הקרקע אפשר לבחור בטון, שטח מיוער או סתם אדמה, ואפשר גם להגדיר הפסדי חומר קסטום כלשהם, כלומר איזה סוג חומר שתרצה בעצם.
יש דוגמה יפה שמשווה חישוב ניחות ערוץ בסביבה אורבנית באמצעות ray tracing, פעם עם מחזירים מושלמים ופעם עם הפסדי חומר, כך שניתן לראות את ההשפעות של ההפסדים בחומר על ניחות הערוץ. גם הלינק לדוגמה הזאת נמצא בתיאור הסרטון למטה. בנוסף, יש אובייקט חדש בשם Propagation Data, שאפשר איתו לייבא מידע קיים כמו Path Loss, Signal to Noise and Interference Ratio ומידע סלולרי אחר לתוך MATLAB ולהציג אותו על גבי המפה של ה-Site Viewer, אותו מפה תלת מימד. דבר אחד אחרון לגבי Ray Tracing, עכשיו בנוסף לאפשרות להראות את מסלול הקרניים בערוץ ה-Non-Line of Sight, אפשר להראות גם מפה של כל הקוורג' באמצעות ה-Ray Tracing על גבי המפה של ה-Site Viewer. זהו, זה בעצם מה שרציתי להראות היום. כדי לשמוע על פיצ'רים חדשים נוספים של האנטנה טולבוקס שלא עברתי עליהם כאן, אני מצרף למטה גם לינק ל-Release Notes של אנטנה טולבוקס 20A, יחד עם הלינקים לדוגמאות שדיברתי עליהם מקודם. אז תודה על ההקשבה, ולכל שאלה לגבי הכלים האלה או כל נושא אחר במידול מערכות תקשורת, ניתן לפנות אליי במייל שלומי@systematics.co.il. זהו, שיהיה אחלה יום ולהתראות.